אנחנו מאוד רוצים מדליה, ואנחנו נגיע למדליה. ועכשיו שוויץ. אליפות העולם האחרון המקום, צ'ילו, מה נבחרות הבולטות? הנבחרת שוויץ. זה נבחרת חדשה. זה פעם ראשונה שיש להם קבוצה. בנות מאוד טכניות. מוזיקה, סקס דה סיטי. סגנון אחר לגמרי, סגנון ספורטיבי, דינמי, פחות ריקודים, המון כוח. אנחנו נראה המון המון זריקות אצל קבוצה. מסירה. גם עם נבחרת שוויץ עובדת מאמנת וסלה דימיטרובה שהיא בולגריה. אני רוצה להגיד שמרוב הנבחרות עובדות או רוסיות או בולגריות. זה התופעה המודרני היום בעולם. וגמישות ביחד ומסירה תפיסה בלי עזרה של הידיים שנותנת בונוס עוד מסירה וקולאבוריישן רואים את ההבדל בין הנבחרות המובילות ונבחרת שוויץ בנות קצת לחוצות, פחות הבאה, יותר סגנון ספורטיבי. אני רוצה להגיד על הנבחרת הזה, שזה...